אירוע על דוחות וזה, הוא לא עושה כפל קנס, הוא משאיר את הקנס לזיז, הוא אומר, אני לא יודע, אולי במילואים, הוא לא יכול להגיע, אני לא יודע מה. והיו רגילים, היו עושים שילוש אפילו. זה נורא עניין של עיתוי. כי מצד שני, נרשמת לקורס, אז תבוא. מצד שני גם כאילו, מצד שלישי, אתה לא, לפעמים אתה נרשמת, אתה יודע שבהתחלה לא נותנים לנו אופציה, כאילו אני עכשיו צריך להגיע ל-X נז, צריך עכשיו שיהיה לי בכל סמסטר 30 וקצת, 40 נז, לפעמים אני לא יכול להגיע לזה, כי לא קיבלתי בהגרלות קורסים אחרים, אז לצפות לי גט. יש קורסים שיש עליהם תחרות. אז זה הקטע, שלפעמים זו תחרות שהיא לא אמיתית, כי בתכלס יש מקום לכולם. ופשוט המערכת שלנו והיא קצת בעייתית. כן, אני כאילו בשנייה האחרונה נכנס. כמה רשומים לקורס הזה? אני יודע, 20 ומשהו לדעתי. פחות. טוב, יאללה. אנחנו התחלנו בפעם שעברה את הפרק על תכולת חשת. דיברנו על תכולה פרסונלית. הגענו בעצם בפעם הקודמת לשקף הזה, עברנו עליו. אנחנו בעצם ממשיכים למנות אוכלוסיות נוספות שהם לא חיילים פרסה במובן של סעיף, של ההגדרה שבסעיף 1 לחש"ץ, אבל שהחוק חל עליהם. במובן הזה שאפשר להעמיד אותם לדין בהליכים הצבאיים. האוכלוסייה הבאה מנויה בסעיף 7, ומדברת על מי שנמצא לו נשק מטעם הצבא כדי להחזיק אותו לפי תעודת הרשאה. זה מתייחס בדרך כלל לתושבי יישובי הגנה מרחבית, כיתות כוננות, או גם כאלה שעניין כיתות כוננות, וזה מוגבל לעבירות מסוימות שיש להם בעצם נגיעה לנשק. עוד אוכלוסייה היא אוכלוסייה של שבויי מלחמה. בעיקרון, אם שבוי מלחמה עובר עבירה שהוא מוחזק בידי צה"ל, אפשר להעמיד אותו לדין בבית דין צבאי. שתי הסתייגויות בעניין הזה. אחד, אני לא זוכר שזה קרה. שתיים, וקצת אקטואלי, שבויי מלחמה הם שבויים שהיו חיילים בצבא סדיר של מדינה זרה. מי לא נמנה באוכלוסייה הזו? הם חברים בארגוני טרור. נכון, זה לא צבא סדיר של מדינה זרה. יש ב-2011, אני זוכר נכון, חוקק חוק שנקרא חוק לוחמים בלתי חוקיים, שבעצם הוא מקים סטטוס של לוחם בלתי חוקי, כמו חבר חמאס או חבר חיזבאללה, והחוק הזה קובע הוראות הסדרים מיוחדים. אליהו הנביא. יש פה איזה פנטום. זה הדלת, לא הפנטום. טוב, תודה סף. הוא קובע הסדרים מיוחדים לגבי המעצר שלהם. מה שמדברים עליו בימים האלה בעניין מחבלי הנוח'בה, זה בעצם יצרו הסדר מיוחד גם מבחינת הפורום, מבחינת הטריבונל שידון בזה, גם מבחינת סדרי הדין ודיני הראיות. זה לדעתי
כבר עבר בקריאה שלישית בכנסת, ומי שאמור לתפעל את זה מבחינה ארגונית זו יחידת בתי הדין הצבאיים. הפרטים הם די מורכבים ולא ניכנס אליהם פה. אוקיי, אז אלה בעצם הקבוצות שהחש"ץ חל עליהן. ועכשיו השאלה היא על מה אפשר להעמיד לדין מי שהחוק חל עליו. מבחינת אלו עבירות, אז בואו נתחיל. סעיף 13 אומר בית הדין הצבאי מוסמך לדון חייל שעשה מעשה המהווה עבירה צבאית. אתם זוכרים, הייתה לנו הבחנה בין עבירה צבאית לעבירה שאינה צבאית. אז הסעיף הזה מדבר על עבירה צבאית. בין שהוא עבר אותה במדינה ובין מחוץ לה, זאת אומרת יש סמכות גם אקס-טריטוריאלית. אומר פה הסיפה שאם המעשה הזה מהווה עבירה גם לפי דין אחר, שאינו החש"ץ, שהוא בסמכות בית משפט אחר במדינה, אז לאותו בית משפט עשויה להיות סמכות. אבל אם יש סמכות העניינית גוברת בבית הדין אני הצבאי? מדבר על זה תכף. אנחנו נדבר על זיקות עוד מעט, בסדר? מה זה אומר בעצם? עבירה צבאית, בואו ניקח דוגמה אחת, עבירה של היעדר מן השעון שלו ברשות, לפי סעיף 94, ועבירה אחרת של גנבה מחייל, לפי סעיף, לא זוכר, אולי 121. לעבירה של היעדר מן השעון שלו ברשות, שתיהן עבירות צבאיות, הן מנויות בחש"ץ. אין מקבילה אזרחית. נכון, לעבירה של היעדר מן השעון שלו ברשות אין מקבילה אזרחית, ולכן אין בעצם בית משפט אחר שמוסמך לדון בה. עבירה של גנבה מחייל זו גנבה שיש בה יסוד נוסף שהיא צריכה להיות מחייל, אבל היא גם עולה כדי יסודות העבירה שהיא גנבה סתם לפי חוק העונשין. 384. נכון. רגע, ואם עכשיו זה חייל שהוא אתה המפקד יודע שלך? מה? אז זה סעיף 84 לחש"ץ. עכשיו אני נזכר. רגע. ואז לכאורה יש סמכות מקבילה, כי אפשר להעמיד על אותו מעשה. אני לקחתי ממך, גנבתי את הארנק שלך, זה גם גנבה מחייל, אבל זה גם גנבה סתם, ואז יש סמכות מקבילה לבית המשפט האזרחי. מה שאלת חנן? אני שאלתי עכשיו נגיד, באותו מקרה שנגיד שזה חייל, אבל החייל הוא מפקד, זה כמו גניבה ממעסיק? אפשר להגיד כאילו... לא חושב. כאילו זה נסיבה מחמירה. יש עבירות מיוחדות שנוגעות למפקדים. למשל, יש עבירות של אלימות כלפי מפקד. אני לא זוכר שיש עבירה של גניבה ממפקד. אולי זה כמו תקיפת זקן באזור. כי הוא פזם את זה. לא, כי המפקד הוא זקן, יכול להיות. סתם. טוב, יאללה, סעיף 14 אומר שבית דין צבאי מוסמך לדון חייל, פרט למי שחוק זה חל עליו לפי סעיף 8283, 8283, עובד בשירות הצבא ועובד בשליחות הצבא, שעבר בין במדינה או בין מחוץ לה, עבירה שאיננה עבירה צבאית, זאת אומרת עבירה לפי דברי חקיקה אחרים, אולם אם היה היועץ המשפטי לממשלה סבור שהעבירה לא נעברה במסגרת הצבא או עקב השתייכותו של הנאשם בצבא, רשאי הוא בכל עת עד להכרעת הדין לצוות כי דינו יתברר בבית משפט אחר. זאת אומרת שגם עכשיו יש פה תפיסת סמכות, הוא יכול להעביר את זה חזרה? אז רגע. לאיפה להעביר חזרה לצבאי? אני אומר חזרה לצבאי. כאילו שיש פה עניין שזה כן יעבור. לא, רגע. המעבר פה אומר, יש כתב אישום בצבא,
ניתנת סמכות ליועמ"ש או למי שהוא הסמיך בנסיבות מסוימות להעביר את כתב האישום לבית משפט אזרחי. עכשיו, זה אנחנו נפגוש בהמשך הנחיות התביעה הצבאית, אבל אני רוצה להקדים ולומר מה העיקרון. לכאורה, החש"צ יש לו סמכות לדון בכל עבירה שמיוחסת לחייל. למעשה, המערכת לא מבקשת להתעסק עם מה שלא נוגע להקשר הצבאי. ולכן כעיקרון, לפי הנחיות התביעה הצבאית, יחפשו זיקה בין מעשה העבירה לשירות הצבאי או להשתייכות לצבא. אוקיי? דוגמה, חייל בחופשתו שודד מה שודדים היום פיצוצייה, בסדר? אם הוא יעשה את זה שהוא לבוש מדים או שהוא משתמש בנשק הצבאי שלו, זה כנראה יפנה זיקה לצבא וכתב האישום יוגש בבית הדין הצבאי. אם הוא יעשה את זה בטרנינג ועם אקדח פרטי, אז כנראה שלא תהיה זיקה לצבא. אוקיי? עכשיו, יכולים להיות מקרים אפורים שהתביעה הצבאית תחשוב שיש זיקה לצבא והנאשם או סניגורו יחשבו שאין זיקה ואולי עדיף לו שמי שיתעסק איתו זה המערכת האזרחית ולא המערכת המשפטית הצבאית, כי אולי בסוג הזה של העבירות, כמו למשל עבירות סמים מסוימות, המערכת האזרחית היא פחות קפדנית, או שהענישה הפוטנציאלית בה היא יותר מתונה, ואז הוא יפנה ליועץ המשפטי לממשלה והוא יבקש, תעבירו את התיק שלי לאזרחות. ואז מה שבנסיבות האלה היועץ המשפטי לממשלה שוקל, זה האם יש זיקה בין העבירה הנטענת להשתייכות של נאשם לצבא. ואם הוא יחשוב שאין זיקה, אז הוא יעביר את התיק. זה הכל בשיקול דעת? מה? זה הכל בשיקול דעת? כן. תשמע, שיקול דעת, לשיקול דעת אתה יודע, צריך להיות סביר. יש קריטריונים, כאילו הנחיות. יש הנחיות של התביעה הצבאית. בהקשר הזה, האם יש הנחיות של היועץ המשפטי לממשלה? אני לא בטוח. הנחיות של התביעה הצבאית יש על מה מגישים לכתחילה. פה לפרחי הישר. בסדר? זה ביטוי לשיקולי יעילות כאילו? כדי לייעל את המערכת שלו? לא, זה, שוב, זה ביטוי לזה שהמערכת המשפטית הצבאית נועדה לדון בדברים שהם, יש להם קשר להקשר הצבאי. ולפעמים זה קשר מאוד מאוד מובהק, כאילו קטטה בין שני חיילים בתוך מחנה צבאי, זה מאוד מאוד מובהק. קטטה בין שני חיילים בחופשת השבת שלהם, אתה מתחיל לחפש אם יש לו זיקה לצבא או לא, זה תלוי מאוד בהקשר. בוא נלך על עבירת השוד, כמו שאמרת. אוקיי. רק הפעם לא מדובר בחייל, מדובר באזרח, לבוש במדים שגנב נשק צבאי. זה אין לך זיקה לשמונה שנים. לא, אין, לא תהיה תכונה. לא תהיה תכונה. לא. אבל יש לך עבירה אזרחית שהתחזות. אוי, התחזות וזה, נכון. אבל אין לבית הדין סמכות. בסדר? יאללה, נמשיך. עכשיו, יש פה מובאות
משתי החלטות, בעצם החלטות מעצר, שמתארות מצבי ביניים של מעבר מהמערכת האזרחית לצבאית ומהצבאית לאזרחית. מתי זה יכול לקרות? הסיטואציה הראשונה שמהאזרחית לצבאית, לפעמים יש חקירה שמתחילה במשטרת ישראל, ומסתבר שזה חייל, אז משטרת ישראל מעבירה את זה למצ"ח, להמשך הטיפול. איפה זה יכול לקרות? למשל, בחקירות מעורבות של חיילים ואזרחים, פרשיות נשק, סמים, זה. ואז יש שיקולים האם לרכז ולהמשיך טיפול, במערכת האזרחית, או לפצל. בדרך כלל משטרת ישראל מעדיפה שמה שלא שייך אליה יטופל במצ"ח, ואז הטיפול עובר למצ"ח ולתביעה הצבאית. בפסק הדין הזה, או בהחלטה הזאת, ניסו לטעון איזו טענת סמכות, כאילו שבשלבים של המעבר לא היה איזה מין לקונה בסמכות, ובית הדין אומר פה שאין מגבלה של סמכות שחייל יטופל תחילה במערכת הכללית, מהטעמים האלה שדיברתי עליהם הוא יועבר למערכת הצבאית. בכיוון ההפוך, בסיטואציה שמישהו עצור, מבקש מהיועץ המשפטי, ופה זה היה מישהו שהוא מטעמו, מנהל המחלקה הפלילית, להעביר את התיק למערכת האזרחית, והבקשה הזאת נענית, ואז הייתה פה, הוא עצור קודם על ידי בית הדין הצבאי, מעבירים את התיק למערכת האזרחית, ניסו להגיד, אז אוקיי, העבירו, אז צו פקודת המאסר של בית הדין הצבאי כבר אין לתוקף. מצד שני, בית המשפט האזרחי לא הספיק להתעסק איתו. אז ההחלטה הזאת אומרת בעצם אין ואקום. אין ואקום. יש פרק זמן קצר שהסמכות נמשכת עד שבעל הסמכות החדש יכול להפעיל את סמכותו. אוקיי. עכשיו, בטח. על הזיקה שדיברנו מקודם שצריך. יש כאילו, כמו שאמרנו נגיד עם סעיף 4, שיש מגבלה, מתי אפשר להעלות את זה? כי אם יתברר נגיד באמצע ההליך שאין זיקה, אז מה יעשו? כתוב להכרעת הדין. תראה מה כתוב בחוק. היועץ המשפטי לממשלה רשאי בכל עת עד להחלטה בדבר הרשעה או זיכוי. זאת אומרת, אפשר עד שלב הכרעת הדין. אחרי זה כבר לא. כי נגיד, אני יודע שנגיד נגיד בערכאות אזרחיות, אם אנחנו מדברים על סמכות עניינית, גם כתוב אותו, משהו דומה שאפשר בכל עת להעלות את זה, אבל בפועל כאילו מצמצמים את זה כדי שלא יעשו מניפולציות. חוסר תום לב, כן, כדי שלא יעשו מניפולציות עם אז פה גבול המניפולציה הוא הכרעת הדין. אוקיי? אומרים, על העונש אתה כבר לא יכול עכשיו למשוך את זה למערכת האזרחית. אם זה קורה בדרך כלל בתחילת ההליך, לפני שההליך נכנסים לעומקו. משום שאני חושב שהנטייה תהיה, אם אני רגע נכנס לראשו או לראשה
כשליועצת המשפטית, או מי מטעמה, שמוסמך לעשות את זה, אחרי שבית הדין הצבאי שמע חבילה של עדים, אני חושב שהנטייה להעביר את זה חזרה, או להעביר את זה למערכת האזרחית, היא תצטמצם. פה אולי אלה טעמי יעילות שאסף מדבר עליהם. ואני אומר עוד פעם, השאלות האלה, הם מתעוררו בדרך כלל במקרים אפורים, או אפרפרים, בסדר? כי על המקרים המובהקים לא יגישו מלכתחילה. בסדר? ואני אראה לכם בהמשך שלגבי עבירות סמים, ההגדרה של זיקה היא הרבה יותר רחבה. ספציפית לסמים? מה? כאילו ספציפית, כן. ספציפית לסמים. טוב, פה אנחנו... פסק דין של ההוא שהאשימו אותו בסמים, אבל לא היה עבירה כזאת. החייל ההוא, זוכר בעונשין? היה פסק דין שטוראי בן אבו, יכול להיות מישהו שהאשימו אותו בהחזקת סמים, אבל לא היה סם כזה. כן, שהיה... ניסיון בלתי צליח. כן, אני מכיר. איך קראו לו, נו? אני לא זוכר. ביטלו אותו, ניסיון בלתי צליח. כן, אבל זה גם התחיל בהליך צבאי. קראו לו... איך קראו לו? טוב. עכשיו, אפרופו הדברים שמסתובבים לי בראש שלא לצורך, אני זוכר. אני זוכר. טוב, זה... פה אנחנו מתחילים קצת להסתבך. יש לנו אוכלוסייה של 8-2, עובד בשעות הצבא, אזרח עובד צבא, ושאלת הסמכות עליו היא יותר מורכבת. למה? יש עיקרון, ואני אקח את זה לפה, יש עיקרון שאתה לא שופט אזרחים בערכאות שיפוטיות צבאיות אם אתה לא מוכרח. ואת העדפה תהיה תמיד ככה כעיקרון על שאזרחים ישפטו באזרחות ולא בצבא. עכשיו האוכלוסייה של אזרחים ובני צבא היא אוכלוסייה שיש לה שני פנים, דו פרצופית כזאת. מצד אחד אלה אזרחים, הם שכירים של הצבא, הם לא משרתים. הם אזרחים, הם לובשים בגדים אזרחיים, יש להם ועד עובדים, יש להם, חלים עליהם דיני עבודה. מצד שני, הם פרטים ביחידות צבאיות, הם כפופים לרוב הכללים של המשמעת הצבאית, הם לפעמים אפילו מפקדים של חיילים. אוקיי? ואז השאלה היא איך אתה מתנהג לגביהם. ופה מה שעושה החשש זו דיפרנציאציה. הוא אומר, תמיד, אזרח עובד צבא לא יישפט בבית דין צבאי על העבירות האלה שמנויות פה. ביניהן התנהגות שאינה הולמת למשל. ותמיד הם לא יישפטו על עבירות מסוימות, אלא אם הם נעברו במקום שבהחזקת הצבא. אוקיי? תמיד. עכשיו יש תקופה מיוחדת שהיא תקופת לחימה. בתקופת לחימה הסיטואציה הצבאית, נאמר, בהקשר של אותם אזרחים עובדי צבא, היא נהיית יותר מובהקת, ולכן יש עבירות שאפשר לשפוט עליהם, שהחוק חל עליהם
חושב שהיישום יהיה יישום מעשי. בסדר? זה לא ההגדרה הזאת של מצב חירום שיש בתקנות ההגנה לשעת חירום וכאלה, אלא אני חושב שהפרשנות פה, לא זוכר שזה נדון, אבל אם היו שואלים אותי, אז הפרשנות הייתה פרשנות מעשית. כאילו, השאלה מבצע, שווה ערך... שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. עכשיו, בוא נגיד שעכשיו יש לחימה בצפון. וידידנו עבר את העבירה פה בירושלים, את העבירה שהיא בתקופת לחימה. לא יודע, אני הייתי פה מחפש את הפרשנות התכליתית שמחפשת, שוב, מתוך העיקרון שלא להעמיד לדין אזרחים אם אתה לא מוכח. עכשיו, אם פה לא בסיטואציה של לחימה, יכול להיות שאני הייתי קובע שאין סמכות, לא בטוח שזה מוסדר חקיקתית עד הסוף. אוקיי? אבל אני חושב שפה יש מקום לפרשנות פסיקתית, השאלה היא שאלה מצוינת. יאללה. סעיף 15. בית דין צבאי. פה קודם דיברנו בעיקרון על עבירות צבאיות, כל אלה עבירות לפי חשד. עכשיו אנחנו מדברים על עבירה שאינה צבאית. הוא אומר ככה, בית הדין הצבאי מוסמך לדון אדם שהחוק חל עליו לפי סעיף 8.2 או 8.3, עובד בשרות או עובד בשליחות צבא, בארץ או מחוצה לה, שנעבר לבעיות במסגרת הצבא או עקב השתייכותו לצבא. אולם רשאי היועץ המשפטי בכל עת בלה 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 לצוות לדינו להתברר בבית משפט אחר. אוקיי? ולמה בסעיף 14 בעצם החריגו ואז אמרו את אותו דבר בסעיף 15? לא, מה ההבדל? שם עבירות צבאיות, פה עבירה שאינה צבאית. לא, ב-14 זה גם עבירות שאינן צבאיות. לא. צבאי יכול להיות שחשב. לא, 14 זה גם עבירות שאינן צבאיות. סעיף 14. איפה יש לנו 14? אחד קדימה. לא, אחד אחורה. עוד אחד אחורה. לפני ה... עוד אחד? הנה. חייל. אני מסתכל. פרט למי שחוק זה חל עליו. לא, כאילו כתוב, פרט יכול לפי זה. לא, אבל זה חייל, ופה 8.2 ו-8.3 מוחרגים. אוקיי? מה רלוונטי על עבירה שאינה צבאית ל-8.2 או 8.3? זה. ופה, מה הייחוד? שפה יש לכתחילה ברירת המחדל לגבי הסמכות היא מסגרת הצבא או השתייכות הצבא. אוקיי? הניסוח ב-14 הוא הפוך. טוב? כן, מוסמך לא. נכון. אוקיי? אז זה לגבי זה. חיבתום, אמרתי כבר. זה דיברתי בעל פה, אז זה פה בעצם מנוסח בצורה יותר טובה בפסק הדין, אבל זה הרציונל הזה של למה להגביל את סמכות השיפוט לגבי אזרחים עובדי צבא. טוב, הנה הנחיות התביעה הצבאית. בואו נגיד מילה על הנחיות התביעה הצבאית, מה שיש במסגרת האזרחית, הנחיות היועץ המשפטי לממשלה או הנחיות פרקליט המדינה, אז במערכת המשפטית בצבא יש את הנחיות, יש הנחיות פצ"ר ויש גם הנחיות התובע הצבאי הראשי. הן פומביות, רובן אפשר למצוא אותן באינטרנט, באתר צה"ל, והן אומרות חלק מהדברים שכבר אמרתי קודם, נבחנת הזיקה, למעט עבירות
עבירות סמים, שבהן ככלל הטיפול יתבצע במערכת הצבאית. מה הרציונל? באזרחות אנחנו מקלים בעבירות סמים כאלה קלות. תשמע, תוצאתית כן. והיום זה אפילו עוד יותר מובהק, אנחנו בפרק שנדבר על סוגי עבירות, אז אני ארחיב בזה קצת, אבל התפיסה היא שגם בעבר שהשימוש בסמים קלים לא היה על סף הלגליזציה כמו היום, תמיד היה פער משמעותי בין המסגרת הצבאית למערכת הכללית, גם במדיניות העמדה, במדיניות החקירה, במדיניות העמדה לדין וגם במדיניות הענישה. והתפיסה הבסיסית היא שסמים וצבא לא הולך ביחד. שסמים, שימוש בסמים יש לו אופי מדבק, כי מדובר הרבה פעמים באירועים חברתיים, ושצבא, ההקשרות שלו, העוצמה שלו, נפגעת עם חייליו מעורפלי חושים. אגב, זה מור יוסף, בלתי צליח. נכון. איפה למדתם את זה? בעונשין? בעונשין, זה ניסיון בלתי צליח, משפטית, עובדתית. אחד הנושאים החביבים והשימושיים. נכון. ואמרת שזה משהו שהוא רעה חולה, שמשהו חברתי, והוא בעצם פוגע בכל ה... יש, ולכן... פיניתם? אוקיי. את שלך השאירו. אתם אנשים טובים. חם החוץ, באמת. ההיקף של הטיפול בעבירות סמים בצבא תמיד היה הרבה יותר רחב, סף הטיפול תמיד היה הרבה יותר נמוך מאשר במערכת האזרחית, ורמת הענישה תמיד הייתה בצורה משמעותית. לא רק ענישה, גם מעצר, גם מדיניות המעצר וגם מדיניות הענישה תמיד הייתה יותר גבוהה. בעיקרון, התפיסה היא שעצם השימוש בסמים יש לו זיקה אינהרנטית לשירות הצבאי. עכשיו, אגב, סתם מסקרנות, בעיה רפורמות בכל הענישה של סמים קלים בדין האזרחי, ובעצם הפכו את העבירה של קנאביס מבחינת צריכה עצמית לעבירה מנהלית. בנסיבות מסוימות. כל עוד לא עשו את זה סטרייק וכאלה. זה מה שאמרתי שזה סף לגליזציה. טוב, בואו, אני שאלת אז אני אגיד, למרות שזה אמור לעבור פעם בהמשך. גם בעניין הזה היה תהליך ארוך. אני הייתי איפשהו בשנת 88, 89, אולי 90. לא זוכר אם הייתי אז תובע או סניגור. הייתה התפתחות דרמטית. הפרקליט הצבאי הראשי דאז שינה את המדיניות והחליט שלא יבקשו יותר כעיקרון מעצר עד תום ההליכים על שימוש חד פעמי בקנאביס בנסיבות אזרחיות. ואני אומר באמת, אמות הסיפים למשך איזשהו פרק זמן הזדעזעו, כי זה היה שינוי דרמטי.
ובמובן הזה, גם בהקשר של מדיניות המעצר ומדיניות הענישה, נעשה במהלך השנים איזשהו ריכוך, אבל עדיין יש הבדל דרמטי בין המדיניות הזאת בצבא למדיניות המקבילה במערכת האזרחית. בשנת 2017 הפצ"ר דאז שרון אפק אפשר בנסיבות של מעשי שימוש בודדים, שוב, עם כל מיני סייגים ומגבלות, אפשר במקום העמדה לדין הסדרים מותנים. אתם מכירים את המושג של הסדרים מותנים? בטח, זה חביב אצלנו. מה אתה אומר? אני אומר, הסדר מותנה זה כאילו כמו הסדר טיעון, אבל שהוא בעבירות יותר נמוכות, ועושים את זה, אם עכשיו אתה עובר את העבירה, אז אני מפעיל נגדך. אז גם פה יש איזה מין מנגנון כזה שאתה חותם, אתה צריך לעשות אחת לאיזה זמן בדיקות שתן. שם מבחן כזה? סוג של מבחן. יש לזה, זה בעצם עוד איזה... זה עוד ריכוך. מה? זה עוד ריכוך משמעותי? זה ריכוך, כן. שהצבא לא מאוד יתלהב ממנו, ובצבא ככל שאתה נלחם בעבירות סמים, הן מפושטות באמת בצורה מדאיגה ומכאיבה, ואני ראיתי תיקים שבאמת שערותיי לפעמים סמרו. היה לנו תיק של 3 סמלים ראשונים וצנחנים שהשנו להנאתם בעת שמירה במוצב, היה פעם מוצב גלדיולה, כאילו זה מוצב חודר על גבול לבנון, אחד הכי עצבניים שיש. ואז נישתית, יש שם דילמה. זאת אומרת, 3 חבר'ה מצוינים, שעל סף השחרור שלהם, שסיכנו את חייהם, פעולות לחימה וזה, ועושים באמת את הדבר שבנסיבות האלה לא מתקבל על הדעת. סטטיסטי. אוקיי. אני ממשיך פה בהנחיות. עבירות שבוצעו בנסיבות אזרחיות לא יטופלו במסגרת הצבאית, אלא בהתקיים אחד מאלה. קיים חשד שאיש צבא מעורב באירוע, עבר במסגרת הצבא והיותו איש צבא באמצעות ציוד שסופק לידי המעורב באירוע נוכח השתייכותו לצבא, למשל עניין הנשק שהזכרתי קודם, או אירוע שאיש צבא מעורב באירוע נהרג במסגרתו, זה איזה חריג קזואיסטי פה. ואומרים, מה שאמרתי קודם, שהשאלה אם זה נעבר במסגרת הצבא והיותו בלבלה, על סמך משקלם המצטבר של הזיקות בין האירוע ובין הצבא. ופה יכול להיות מה שדיברנו קודם, פתח לוויכוח. אם יש מספיק זיקות, אם מספיק חזקות, כן או לא, אבל זו המדיניות. עכשיו, מה יש בשקף הזה, גם מהנחיית התצ"ר, הנחיות מיוחדות לגבי סיטואציה של חיילים שביצעו עבירות בעת היותם נעדרים מן השירות שלא בשירות, בעת העריקות או הנפשלות שלהם. ואז פה ברירת המחדל קצת מתהפכת, ולגבי עבירות הסמים היא עדיין נותרת. בעצם העקרונות הכלליים פה לא נסתרים. אוקיי, בואו נדבר דיברנו על תחולה פרסונלית, על תחולה עניינית, בואו נדבר שנייה על תחולה בזמן. אז פגשנו קודם את סעיף 6,
6א שאומר אדם שעבר עבירה בהיותו חייל ולאחר ביצוע עבירה חדל לחלוטין או לשעה מהיות חייל, יחול עליו חוק זה בכל עניין נוגע לאותה עבירה. זאת אומרת שהכלל הבסיסי הוא שיש תחולה כל עוד אתה חייל, וגם אם אחרי זה הפסקת להיות חייל, אבל החוק לא רוצה שאנשים שסיימו להיות חיילים יהיו סוג של שבויים במרכאות של המערכת המשפטית הצבאית לנצח או עד סוף תקופת ההתיישנות, ולכן החוק קובע מגבלות. אומר בעצם ככה, לגבי חלק מהעבירות שהן העבירות המתונות יותר, צריך להגיש כתב אישום תוך 180 ימים מיום השחרור. רגע, אבל אם אתה חייל זה גם הגדרה של מישהו שהוא בכוחות המילואים, הוא גם חייל. אני בשעות מילואים פעיל עברתי עבירה, צריך להגיש לי חוזר על 10 שניות, שאני לא אדבר אותך. הסוג אחר של העבירות היו יותר חמורות, מגבלת הזמן, התחולה בזמן היא של שנה, אוקיי? עכשיו, חייל הוא גם חייל מילואים, וגם חייל בשעות סדיר, בשעות קבע. חייל מילואים, בעת שעות מילואים פעיל, תכף אנחנו נדבר על אחרים, בעת שעות מילואים פעיל, עבר עבירה והשתחרר מאותו שעות מילואים, כאילו מאותו סבב? נכון? צריך להגיש נגדו כתב אישום תוך 180 ימים או תוך שנה מהיום שבו הוא השתחרר, אוקיי? שתי הנקודות הרלוונטיות בזמן, תזכרו את זה טוב, זה מועד השחרור מועד השחרור ומועד הגשת כתב האישום, לא מועד ביצוע עבירה. כן, אבל מועד השחרור הוא דינמי, כי אם עכשיו יש לו צו פתוח, אז אני יכול להגיד שעכשיו הוא צו פתוח של הנה, עכשיו במלחמה. מה זה צו פתוח? צו פתוח, שהוא אומר כמה מילואים, אתה הולך מתרענן חוזר, חוזר. אתה מילואים? ועשית את זה בתחילת הצו, אז מה, יכול להיות מצב שבמשך שנה וחצי כל עוד לא אתה, תצטבר התיישנות? כל עוד, פה יש שאלה של סטטוס, פה יש שאלה של סטטוס. נתחלת כדין לשעות מילואים, אתה בשעות מילואים עד שלא שוחררת ממנו. המופע הזה של צו פתוח הוא קצת מעובס בפני עצמו, יש על זה לא מעט עכשיו ביקורת, גם של מבקר המדינה, גם של משרד האוצר. זה פירוש של תקציב ובלה בלה. נכון. לא, עשו לזה גם הרבה הגבלות, כן? זה עדיין לא אידיאלי. בכל מקרה, לא יודע, זה... לא, אבל זה סטטוס, אם אתה בסוף פתוח אתה חייב. אתה חייל. דיברנו על זה שהוא... אתה חייל. אתה לפעמים on duty ולפעמים אתה off duty, אבל אתה חייל. בסדר? מה שחשוב לזכור, לא להתבלבל. שחרור וכתב אישום. שחרור וכתב אישום. סעיף קטן ד', שניים נאשמים ביחד על ביצוע בצוותא, כשאחד מהם בתחולה, שהם נאשמים ביחד, כשאחד מהם בתחולה, היום השני יצא מהמועדים האלה וכבר לכאורה לא בתחולה, עדיין יש אחראי שמכניס אותו לתחולת החוק. בסדר? וסעיף קטן ה' אומר, זה לא קשור לדיני התיישנות. דיני התיישנות אתה בודק אותם בנפרד. זאת אומרת, אם יש פה עבירה שנגיד ההתיישנות עליה היא של 3 שנים, והגשת את כתב האישום אחרי 3.5 שנים, אבל לכאורה בתוך תקופת התחולה, אז יש תחולה, אבל אתה לא יכול לטעון טענת התיישנות בבית הדין. בסדר? אז זהו, בדיוק בעיות על נגיד העבירה שבוצעה במהלך שירות סדיר שהמשיך לשירות קבע, למשל. שלא מדבר בעצם אותו שחרור. טוב, יש פה
מדבר בעצם על העניין הזה של ההרחבה של התחולה לגבי צדדים לעבירה. אין חידוש גדול ממה שאמרתי קודם. אוקיי. הזכרנו קודם כשדיברנו על תכונה פרסונלית, שאיש מילואים שהוא לא בשירות, החוק חל עליו לגבי עבירות מסוימות. חלקן, למשל עבירות שקשורות בהפרה של חובות פורמליות של כלפי היחידה, להירשם, להתענן, לזה, למסור פרטים, לעדכן פרטים, ליצור קשר, ועבירות מסוימות שנוגעות להתנהגות שלו שיש לה זיקה לשירות המילואים שלו. נגיד אם הוא השתחרר משירות המילואים והוא הולך ומכה את מפקדו בשירות המילואים כי הוא לטעמו התנהג אליו לא יפה כבר בשירות, אז תהיה עליו תחולה. אוקיי? אפשר שאלה על זה? נגיד, לקראת ה-7 באוקטובר, והרעיון הזה היה בבלגן, בסוף המון אנשים הגיעו למרות שהם לא מגויסים בכלל, ויש סיכוי סביר שלא מעט מהם עברו עבירות צבאיות. לא יודע, בין אם... לא יודע, לא חסרות עבירות צבאיות. עכשיו, נגיד, זה הכל פה תיאורטי, נגיד אבל באמת מצאו מישהו שעשה עבירה צבאית, הוא לא היה מגויס, הוא לא היה בשירות, אבל הוא היה לבוש במדים, השתמש בנשק האישי שלו, מה קורה עכשיו? נשק אישי פרטי? שנייה. שנייה. הייתה יכולה להיות שאלה מצוינת למבחן, אתה עכשיו... דיברנו בתחילת הפרק הזה על דימום בתום לב. נכון. מה זה דימום בתום לב? דימום זה דימום בתום לב. ראיתי שאתה חייל, מה אתה רוצה? לא, זה למשל דוגמה של דימום בתום לב. הייתה אגב, סוגיה נפרדת של הכרה בדיעבד בשעות מילואים. אוקיי. שזה יתרון לגבי חלק מהחטופים למשל, לצורך תביעות ביטוח, לצורך מה? הרבה פעמים זה יתרון באופן טרגי בבקשות להכיר באנשים כחללי צה"ל. אבל זה יכול להיות גם אם מישהו חלילה נפצע, גם לפי חוקי השיקום. אז יכולה להיות לזה משמעות, ויכולה להיות לזה גם משמעות הפוכה במובן שאסף מדבר עליו, של כפיפות לדין פלילי. אבל זה נראה לי מקרה מקסים של דימום בתום לב. אוקיי, בואו נדבר שנייה איך אני עם הזמן. אני פה, אצלכם בחוץ, הלכו לי לאיבוד המון מפגשים, אני צריך לראות מה אני עושה עם זה. בגלל כל החיים והעניינים והמלחמה וזה. צריך להזיז את השיעור, לא, אני אצטרך לראות איפה אני חותך מן הסילבוס. כן, וזה... תחולה גיאוגרפית, טריטוריאלית ותחולה בזמן. זה לא עובד את כל המעברים במשותף. רעיון מקסים. טוב, יאללה. לא, זה אגב פרק שהוא כאילו טכני, אבל מאוד חשוב. יאללה. איש מילואים שלו בשירות שעבר את אחת העבירות המנויות להלן, בלה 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 בלה, יש רשימה ארוכה של עבירות, ואז סעיף קטן ב' אומר, אדם שעבר עבירה כאמור בסעיף קטן א' בהיותו איש מילואים, יחול עליו חוק זה בכל הנוגע לאותה עבירה, אף שחדל להיות נמנה עם כוחות המילואים. שמה הסיטואציה פה?
מדובר במי שעבר עבירה כאיש מילואים, שהוא עדיין היה נמנה עם כוחות המילואים, אבל הוא לא היה בשירות פעיל, ואז הוא פוטר משעות מילואים. אוקיי? זה חריג של החריג. בסדר? אני אומר עוד פעם, כעיקרון איש מילואים שהוא בשירות פעיל הוא חייל. יש עבירות, לפי סעיף 11, עבירות מסוימות שהחוק, שמי שעובר אותם, שהוא איש מילואים, גם שהוא לא בשירות פעיל, אפשר להעמיד אותו לדין בבית דין צבאי, החוק חל עליו. וסעיף קטן ב' אומר, עברת עבירה כזאת, בהיותך איש מילואים שלא בשירות, ובינתיים פוטרת משירות מילואים, עדיין החוק יחול עליך, אבל פה התחולה בזמן היא של שנה מיום ביצוע עבירה. אוקיי? לא מיום השחרור, מיום ביצוע עבירה. אז פה שימו לב לדקות. יפה, מה לא נמנה? אם מישהו נאשם שהה בחו"ל, אז זה עוצר את מרוץ היציאה מהתחולה, וזה הפרק הזה שאותו סיימנו בשעה טובה. אנחנו עכשיו, איפה אני? אנחנו עכשיו עוברים לפרק הזה. סיימנו את פרק התחולה, שאלות על פרק התחולה. אנחנו עוברים לפרק שמנסה בעצם לראות איפה ניצבת מערכת השיפוט, אולי במובן יותר רחב מערכת המשפט הצבאית, ביחס למערכת הכללית. בסדר, דיברנו בהתחלה על זה שאתם זוכרים, דיברנו על פסק דין אביבית הציע, שאמר שהחשש הוא קודש, שלם וייחודי, שחל על הצבא, על מי שמשרתים בצבא, בקשר לשירות שלהם וכו'. עכשיו נראה אם זה באמת העיקרון המוביל. פה יש יתרון בפסקי דין של בית הדין הצבאי לערעורים, שהרבה פעמים הם בסוגיה מסוימת עושים סקירה טובה של פסיקה קודמת. ואז מה שאני עושה הרבה פעמים זה שאני לוקח פסק דין כזה, גם אם הוא לא בהכרח הכי חשוב בסוגיה, אבל אם הוא מביא את הסקירה ואת הסיכום של ההלכה עד אליו, אז אני מביא אותו, וזה גם חוסך מכם לקרוא פסקי דין רבים וישנים, וזה גם מאגד טוב את הסוגיה. אוקיי, אז יש פה באחד מהליכי הביניים בפרשה בעניין דן שרוני, שאנחנו נפגוש אותה בהמשך, כן, נגמר לא מזמן. כן. נגמר לא מזמן בבית הדין לערעורים. יש לנו פה מישהי בשנתון שלי שהיא הייתה... מהמתלוננות? לא, חס ושלום. היא הייתה קצינה במצ"ח, באותה בתיק. כן, פרשה מזעזעת, לא נדבר עליה. אבל בכל מקרה... צילם אותם, שם להם מצלמות בשירותים, וזה, ותקעים, כמו
סיפור הוא באמת. משהו מתנהל כמו אבא. לא רק, אחי, הוא היה המפקד שלהם. היה סגן אלוף אחי, שעל פני שנים ציין מצלמות בכל מקום. תמונות אינטימיות בכל מיני מקומות, חיילות, חברות של המשפחה, מה שאתם רוצים, משהו באמת מטורף. נדבר על זה בהמשך. אבל פה, במקרה זה אחת מהבקשות, צוטטו העקרונות שנקבעו גם בפסיקה הצבאית, גם בפסיקה של בית המשפט העליון, שאמרו בעצם שקו הפרשנות המנחה את בית הדין לערעורים, במרכזות תפיסה חוקתית של הרמוניה נורמטיבית ככל שהדבר ניתן, וקביעת דין שונה רק כאשר הדבר מתחייב מצרכיה וממאפייניה הייחודיים של המסגרת הצבאית. מה זה אומר? שכעיקרון השאיפה היא שלא יהיה הבדל בדין בין הדין הצבאי לדין הכללי, ולכן שיבוא בית הדין הצבאי, או בהמשך אולי בית המשפט העליון, לפרש עניינים שמתעוררים במסגרת ההליכים הצבאיים, השאיפה תהיה שהפרשנות תהיה קרובה מאוד, זהה, קרובה מאוד לפרשנות שבדין הכללי, אלא אם כן יש הצדקה עניינית שנובעת מהמאפיינים הייחודיים של המסגרת הצבאית להבחנה. עכשיו, קצת דוגמאות של אירועים כאלה שנדונו בהקשר הזה של הכלל של הרמוניה חקיקתית. למשל, הפרשה הזאת של עין נון, שהכי חדשה כאן, שם התברר שיש פער בחוק סדר הדין הפלילי. יש אפשרות לפצות חשוד שנעצר, נחשד, אבל לא הואשם בסופו של דבר. ואילו בהליכים הצבאיים אין אפשרות כזאת, ואז היה ויכוח בשאלה האם מדובר בהסדר שלילי או בלקונה. אתם מכירים את ההבחנה, לא שמעתם את זה, נכון? הייתה שם התפתחות שלמה, הצבא ניסה להעמיד איזשהם חלופות לדון בזה, וטען שלבית הדין אין סמכות לעשות את זה, ובסופו של דבר בית הדין לערעורים אמר פה אין בעצם סיבה אמיתית להבחין בין חייל שנחשד, אגב, שם הסיטואציה הייתה של עריק חרדי שנפל, למזלו אולי, באיזה פער שבין דברי חקיקה. אתם זוכרים, דיברנו על זה שהיו לא מעט דברי חקיקה שנפסלו, אז הוא נפל שם מבחינת התקופה על איזה מין איזה בור כזה, ולכן הוא נעצר לאיזה יום-יומיים, ואז הסתבר שאין דין ספציפי שחל עליו, והוא שוחרר, ובמשך פרק זמן ארוך אמרו אולי נגיש כתב אישום, אולי נגיש כתב אישום, אולי נגיש כתב אישום, וחיכו בסבלנות, ואז בית הדין הצבאי לערעורים אמר אין מה לחכות יותר, זה לא יתקדם לשום מקום. יש פה פער בין מי שעומד לדין במערכת, או מי שנעצר, או לפני העמדה לדין במערכת הצבאית, לעומת המערכת האזרחית. אין פה
טעם ענייני להבחנה הזאת, ופסק פיצוי על המעצר. בפרשת בוחבוט, יותר ישנה, היה זה לנו שהואשם בעבירות מין וזוכה, ופה היה פער בדברי החקיקה בין החקיקה האזרחית שאפשרה להגיש בקשה לפיצויים בעקבות זיכוי תקופה ארוכה יותר, לבין החשש שאפשר להגיש בקשה כזאת פרק זמן קצר יותר. ופה בית הדין הצבאי אמר עוד פעם, זה הוראה אנכרוניסטית, אין לה הצדקה, ולכן אנחנו מאפשרים לך וגם ממליצים למחוקק לתקן את החוק, ולכן כך נעשה. במזור היה סיפור של התיישנות בעבירת קנס, היה פער במערכת התעבורה, במערכת האזרחית הוראת ההתיישנות הייתה יותר קצרה, במערכת הצבאית יותר ארוכה, אמרו אין פה סיבה להפלות לרעה דווקא את אנשי הצבא. שני העניינים האחרים של עיון בחומר החקירה בתיקון 113 הם עניינים משום קצת שונה. הליך של עיון בחומר חקירה, מבינים למה אני מתכוון? מוסדר בסעיף 74 לחסד"פ, אין לו בעצם משבילה אמיתית בחשש, יש איזו הוראה דלה, ולמרות זאת בעצם מימים ימימה, בתי הדין הצבאיים באופן כמעט אינטואיטיבי, אפילו בלי לתהות בשאלה העיונית, אמרו, ההליך הזה, אין סיבה שלא להכיל אותו על הליכים בבתי הדין הצבאיים, וכך נעשה מאז ומעולם. תיקון 113 לחוק העונשין הוא התיקון שעוסק בהבניית שיקול הדעת בענישה, פגשתם אותו? עכשיו, התיקון הזה הוא נכנס לתוקף ב-2011 מיליוטוי, ולא היה לו תיקון עקיף בחשש, לא יודע למה, אבל עם כניסתו לתוקף אנחנו אמרנו, אם כל המערכת ככה מעצבת עונשים, זה היום ההיגיון, הרציונל, המתודה במערכת המשפט הישראלית, אין שום סיבה להבחין בין המערכת הכללית למערכת המשפט הצבאית, ומאז ככה נוהגים. אני לא מת על התיקון הזה, אבל כך נוהגים. למה? כל הפרופסורים מנהלים את זה. מה, את התיקון? משהו גרם בעיקר, לדעתי, זה לעשות את אותו דבר שעשו קודם, עם הרבה יותר מילים. שחובת הנמקה? ועם כאילו נוסחה שהיא לא באמת נוסחה. הבעיה שם הייתה שהלכו חצי דרך. שהיו ויכוחים, וזה נמשך המון זמן. והיה אמור להיות בצד העקרונות האלה טבלה של עבירות עם, איך הם קראו לזה, לא ממוצעי ענישה, לא זוכר, כאילו עם צרכים מומלצים או מחייבים. מה, מתמחים? את מתחמי הענישה? לא, מתחמי ענישה יש בה עקרונות, אבל הייתה אמורה להיות טבלה שאומרת שוד מזוין בנסיבות מחמירות, בין ככה, או מתחיל בספי ענישה. כאילו מינימום. אני כבר לא זוכר אם זה היה מינימום מחייב, אבל זה לא קרה. כי לא הביאו
לא הגיעו להסכמה ואמרו בואו נוציא את מה שיש, והכללים האלה הם גם לא הסתנכרנו עם הלכות אחרות שקיבלו לזה הטיעון וכל מיני כאלה, אז הפסיקה הייתה צריכה לקפשש אותם, אבל זאת בסוף המערכת עובדת לפי זה, כי זה החוק, ובסדר, אני לא, אולי בגלל שאני שנים עשיתי אחרת, אני לא חיבבתי את זה, אבל אם אלה הכללים, אז טוב, צריך לעבוד. טוב, היבט נוסף. דיברנו על ועדת שמגר ותיקון מספר 17, שדיברנו על המהפכה שתיקון מספר 17 עשה בכל מה שנוגע לדרך בחירת השופטים ולמעמד של נשיא בית הדין לערעורים ובכלל למעמד של המערכת. תיקון חשוב נוסף שהיה בתיקון מספר 17 בהמלצת ועדת שמגר היה האפשרות לבקש רשות ערעור על פסק דין של בית הדין לערעורים לבית המשפט העליון, או מבית המשפט העליון. עד אז הייתה מערכת של שתי ערכאות, הערכאה הראשונה בית הדין הצבאי לערעורים וזהו. לא הייתה אפשרות לערעור שני. הייתה אפשרות לעשות עתירה לבג"ץ? הייתה עתירה לבג"ץ, אבל בג"ץ הוא לא דן בעניינים ערעוריים, הוא דן בעילות בג"ציות. פגיעה בצדק טבעי צדק טבעי, חריגה מסמכות, סבירות אחר כך וכו', אבל לא ערכאת ערעור. וזה גרם בעצם לזה שהמערכת השיפוט הצבאית בעצם עמדה בנפרד ממערכת השיפוט הכללית. היא הייתה נפרדת, אפשר היה לפגוץ עליה, כמו שמגישים בג"ץ, כל מיני גופים מנהליים. תיקון 17 הכניס את 440 ט' שבעצם מאפשר לבקש רשות ערעור על פסקי דין של בית הדין הצבאי לערעורים מבית המשפט העליון. מה שזה עשה, קודם כל, מבחינה פורמלית, הכניס את המערכת כחלק ממערכת השיפוט הכללית. אתם זוכרים, דיברתי על המעמד של בתי הדין עם הרשות השופטת בצה"ל, זה תולדה של זה בעצם תולדה של זה. ומהצד של נאשמים או תביעה, זה נתן אפשרות לערעור בסיבוב שני. זה לא בלתי מוגבל. הרשות לערער ניתנת בשאלה, רק בשאלה משפטית שיש בה חשיבות, קשיות או חידוש. דומה קצת לזה אמר נוסף. נאמר, האנקדוטה ההיסטורית, הערעור הראשון שנדון בבית המשפט העליון לפי הסעיף הזה היה בפרשת נפסו. אתם מכירים פרשת נפסו? לא. בפרשת נפסו היה... מה? זה סדרה, נפסו. אז לא נפסו, זה נפסו. לא אתיופי אלא צ'רקסי. קצין צ'רקסי שהואשם בעבירות מאוד חמורות של ריגול ובגידה וכל מיני כאלה
עם גורמים לבנונים, והוא הורשע בשתי עבירות, בשתי הערכאות הצבאיות, ובמהלך הדברים צצה אינפורמציה על עבירות שחוקרי השב"כ עשו במהלך החקירה שלו, שבעצם הביאו את הגורמים למסקנה שהוא הורשע בעצם על לא עוול בכפו, על עוול הרבה יותר מתון, אבל מכיוון שההליכים בשתי הערכאות הסתיימו, אז בעצם ניצלו את החידוש הזה ופנו לבית המשפט העליון, למרות שזה שם באמת לא היה חשיבות לשירות החידוש, אבל השתמשו בזה. מה שצריך לומר, יש פה מפורטים פרקי הזמן, מי רשאי לתת רשות ערעור, נשיא בית המשפט העליון או סגנו, וגם בית הדין לערעורים בפסק הדין. הנטייה היא לבית הדין לערעורים לא לתת רשות ערעור לעליון, לא להחליט בשבילם. בהסתכלות היסטורית לא מוגשות הרבה בקשות רשות ערעור. בשנים האחרונות קצת יותר ממה שהיה פעם. מתקבלות או ניתנת רשות ערעור במקרים מעטים, והערעורים מתקבלים במקרים עוד יותר מעטים במהלך השנים. מה שעוד עשה התיקון הזה, וזה אנחנו ניגע בזה עוד מעט, זה שהוא בעצם, אין לנו הרבה עוד מעט, זה שהוא בעצם אפשר לבית המשפט העליון להיחשף לפסיקה של בתי הדין הצבאיים, ואנחנו עוד מעט נדבר על ההשפעה שזה הביא. בפרשת עזריה, הוא לא ערער לעליון, נכון? ובפסק הדין אתה אמרת שהוא לא יכול לערער לעליון? לא, אני לא יכול להגיד שהוא לא יכול לערער לעליון. אני יכול להגיד, לתת, טכנית או תיאורטית. זה מה שאמרת? לא. מי שרשאי לתת רשות ערעור, זה העליון, או בית הדין לערעורים שדן בערעור הזה עצמו. למה שבית הדין עצמו רוצה להתיר לערער? זה לפגוע ב... לא, זה לא מהצד הזה. תשמע, לפעמים אתה יודע, מתעוררת איזושהי שאלה משפטית, מהפכנית, זה מה שאנחנו חושבים, אבל אולי הם יחשבו אחרת. כן, אבל הם לא מגיעים בתוך הקליקה הצבאית, הם לא רואים את הדברים שהם מסתכלים כאילו כלפי פנים, אז למה להכניס את עצמנו למערכת נוספת? לא מבין מה אתה אומר. אני אומר, למה עכשיו? הרי אנחנו חושבים שהמערכת שלנו היא מערכת שיכולה לספק את הצרכים שלה לבד. זה לא קשור. לא, בתור מערכת צבאית, שעכשיו יש לו את השיפוט שלה, יש סוגיה שהיא קשורה לציבור הכללי, אז אני יכול לפנות ליועץ המשפטי. אז למה אני צריך, כאילו, אני יכול להביא עדים בית משפט, כאילו, שיבוא וידבר על איזושהי סוגיה, למה להכריע ואז לתת רשות ערעור נוספת? אז תשמע. החוק מאפשר את זה, בפועל, לא מהטעם שאתה מציין, אלא דווקא מתוך התפיסה שאתה מכבד את בית המשפט העליון, אתה לא רוצה להחליט בשבילו במה הוא ידון, אז בית הדין הצבאי העליון, אם כבר מבקשים ממנו, אז הוא בדרך כלל אומר, אתם מוזמנים, אם אתם חושבים, להגיש ערעור בקשת רשות ערעור לבית המשפט העליון. שאלת משהו עושה? כן, אז על פרשת עזריה, הוא ניסה להאריך גם לעליון אחרי העליון. אני אגיד לך, למיטב זיכרוני,
אבל בסופו של דבר לא הגיש בקשה לרשות ערעור לבית המשפט העליון. זאת אומרת, מסתכלים על בית הדין, כאילו, כשההרכב של בית הדין לערעורים של הצבאי, כאן מסתכלים עליו באמת כערכאה האחרונה, העליון זה לצורך העניין, זה שיש את האפשרות, היא אפשרות מאוד מאוד חריגה. נכון, לא, נכון. היא לא הערכאה האחרונה, אבל היא בדרך כלל, ב-90 והרבה אחוזים, שם נגמר הדיון. מתי אתה יכול לנסות להגיע לעליון, שיש באמת, אתה יודע, פתאום איזו הלכה מאוד חשובה, או עניין משפטי שלא נדון קודם. עכשיו אנחנו תכף נראה שלפעמים מנסים להלביש דברים האלה באצטלה כזאת כדי להרוויח עוד ערעור. כן. גם בנוגע לסמכות, שיפוט, עניינים מנהליים, הם דנים בבית משפט הצבאי, או שזה מוסדר כאילו, צריך להיות כאילו, לעבור מה זה עניינים מנהליים? נגיד אני טוען שהצבא נקט, כאילו בחוסר סמכות או משהו שהוא מפריע אותי. זה יכול בג"ץ. בהליך שהוא לא פלילי? כן, לא פלילי. נגיד הצבא יש מ-2011, א', יש את נציב קבילות החיילים שדיברנו עליו, שהוא לא הליך שיפוטי. בשנת 2011 חוקקו חוק שנקרא חוק השירות בצבא הקבע, ערעור על החלטות הנוגעות למשרתים, חיילים משרתים בשירותים או משהו כזה, לא זוכר את השם המדויק, שבעצם ייסד איזה סוג של תחליף לבית הדין לעבודה, כי עד אז, למשל בענייני שחרור מהצבא בכל מיני עילות של התייעלות וכאלה, אנשים פנו לבג"ץ, בג"ץ אמר, אין לי כלים עובדתיים לברר את זה, והמליץ למחוקק להסדר את זה, ומה שבסופו של דבר החוק הזה חילק את הנושאים לשניים, חלק מהנושאים נידונים בפני ועדת ערר, שהיא סוג של בית דין מנהלי, שעבדך הנאמן היום הוא היושב ראש שלה, וחלק מהעניינים שהם עניינים נאמר היותר ערכיים, הם מופנים לבית המשפט לעניינים מנהליים במחוזי תל אביב. בסדר? החשש בעיקרון דן בהליכים פליליים. טוב? עכשיו, לפעמים, אגב כל מיני עניינים, בתי הדין הצבאיים עוסקים קצת במשפט מנהלי. סוג כזה היה מאוד פופולרי בכל מיני טענות לגבי חוקיות גיוס, פגמים בהליכי גיוס. יש שם הרבה התעסקות במשפט מנהלי, אבל זה אגבי. טוב, לפני שנמשיך הלאה, אז יש לנו מדור אופנה. אז תסתכלו את סעיף 440 ט', סעיף קטן ז'. מדי צבא או גלימה שחורה? כן. זה מצחיק בעיניי שהוראה כזאת מוצאת את זה ייצור אימפליגי, דיברנו על זה. את מקומה בהוראת חוק חדשה, חדשנית, עקרונית וזה, אבל זה גם קיים. עליתי במדי א' מיוחדים. זה במדי א' בצבע שחור. מצחיק, שאתה
אבל אגב, כך קורה, כי מי שמשיב בעבירות האלה זה לא פרקליטות המדינה, אלא זה פרקליטות צבאית. אז הם באים במדים, ויגידו צבאית שחורה, וזה משוגע החוק. כמו מילואימניק במחוז. טוב, אז פה פסק הדין הזה בעצם מדבר על מתי תינתן רשות ערעור, הוא משווה את זה לעילות של רשות ערעור בגבול שלישי שמגיעות גם במקומות אחרים. יש איזה פסק דין מיתולוגי שקוראים לו חניון חיפה, ותעשו בנבו איסורים של חניון חיפה, אז זה אני חושב פסק הדין הכי מוזכר, כי את כל הבקשות לערעור שני מהצבא או לא מהצבא שמוגשים בבית המשפט העליון מנפנפים בחניון חיפה בשלום ישראל. ורשות הערעור בגבול השלישי, שאלה משפטית, ציבורית רחבה, חורגת מן העניין שיש לצדדים הישרים בהכרעה במחלוקת, ואז הפסקה הנוספת היא מאפיינת לא מעט מקרים שבהם בדרך כלל נאשמים לא שבעי רצון מהתוצאה בפסק הדין בבית הדין לערעורים, והם נורא רוצים לערער, ואז מוצגות שאלות שהן או שאלות של הכרעה עובדתית, או גם שאלות של הכרעה משפטית, אבל היא הכרעה משפטית יישומית. זאת אומרת, יש כללים, יש על הכרעה ומיישמים אותו מקרה קונקרטי, אבל מנסים להגיד, יש פה חילול, יש קשיות וזה. זאת דוגמה לזה, שבעצם בית המשפט העליון אומר, אתה טענת טענות שכאילו יש להם נופך כללי, אבל בעצם הן טענות ראויות רעילות שאנחנו לא נדון בהן. אוקיי. מה לא? אי אפשר להגיש בקשת רשות ערעור על החלטות רק על פסקי דין, וגם את זה ניסו לעשות. עכשיו, אין דרך חוקית לערעור שני על החלטה בעניין מעצר. בדין הכללי לא היה ונוספה אפשרות כזאת לפני כמה שנים, בחש"צ אין, ולכן לפעמים מנסים לעשות את זה בדרך של ברא לפי 440 ט', אז את זה בית המשפט העליון לא מרשה. אותו דבר במקור אחר, תקראו את זה. טוב, יש לנו 5 דקות, אז אני אתן פה איזה פתיח, ואנחנו נתעסק עם זה קצת יותר לעומק בפעם הבאה. שי יניב. סתם יש איזושהי פרשייה צבאית שגללתי בזמנו על בית דין שדה, אז ראיתי שעלה משהו וקרב של פרשת אוביאנסקי. וזה משהו שכן... לא דיברנו על זה? לא, דיברנו על זה? המשפט שדה, שהוא הציג למה לא משתמשים בבית דין שדה. לא, זה דבר שבאים היחידה שהשתמשו בזה, לא? לא, הוא אמר גם לא זה, כי עוד לא היה את החש"צ. נכון. זה אפילו לא בפרקוס של ההגנה. וגם על בסיס מה שהיה, אז זה חוקס השיפוט, זה לא באמת נהגו שם לפי כללים. זה הייתה הוצאה להורג, שוב באיזו הצטלה כזאת של משפט צבאי, נשאר קצת האקטרוני, אבל זה לא, בשום פנים לא היה בית דין שדה לפי ההגדרה שיש לנו בחש"צ. תודה. טוב, 3 מילים על מה שנמשיך בפעם הבאה, ואז נסיים.
שי יניב היה נשיא בית הדין הצבאי לערעורים, לפניי, קודמי בתפקיד. היום הוא סגן נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב. ובמאמר הזה שהתפרסם בספר התקן, הוא בעצם מבקש לבחון השפעה של הפסיקה הצבאית על מערכת המשפט הכללית, ומה שהוא באמת פותח ואומר, מה שאני ציינתי קודם, שהעניין הזה של האפשרות לבקש רשות ערעור ולפעמים גם לקבל אותה בבית המשפט העליון, פתח בעצם את עולם הפסיקה הצבאית בפני בית המשפט העליון, והוא בכל מיני הקשרים בעצם השפיע על הפסיקה במערכת הכללית. בין מתוך זה של עניינים שנדונו בבית הדין הצבאי ובית המשפט העליון דן בהם כערכאה שלישית, ובין מתוך היחשפות של בית המשפט העליון לפסיקה הרחבה של בתי הדין הצבאיים ואימוץ בכל מיני עניינים של דברים שנקבעו שם. אני אעצור פה, אנחנו נמשיך עם זה בפעם הבאה, ואם יש לכם שאלות, הערות או טענות, אז זה הזמן, ואם לא, אז ניפגש שבוע. תודה רבה וחג שמח. תחזור בית בינה. אני אפשר מרגע. שקף 10. יום שני לפני, לא זוכר כמה זה היה שבוע. אני סגרתי ליטיגציה מסחרית בארנון. איפה? ליטיגציה מסחרית בארנון תל אביב. בארנון. אמרת להם כמה שאני אוהב אותך? הם אוהבים את דקסטר. אין על דקסטר. אני אהבתי את דקסטר ביום שהתקשרתי אליו. הוא עשה עליו קייס הייתי בעל מניות והייתי דירקטור, אבל אני פעלתי נגד טובת החברה, לפחות בקייס. חוץ מזה הייתי בסדר. טוב, תודה רבה. ביי, נתראה. תודה רבה. תודה. תודה רבה, להתראות. ביי, ביי, ביי. אני מחפש אותי. דורון? אהלן. היי. אפשר לשאול אותך משהו? בטח. לא, אני לא יודע אם אתה עסוק. לא, אני סיימתי את השיעור עכשיו. רציתי להתייעץ איתך בקשר
בקשר לאיזשהו אירוע קצת כזה תקשורתי וכזה שונה, ושקשור בכזה פרשיות של הצבא. לגבי הסיפור של, כאילו, זה מתחלק לשתי שאלות. אחד, לגבי מהות של תחקיר, חקירת ביטחון מידע, האם זה עולה לכדי תחקיר מבצעי או לא? תלוי. לפי 539א. תלוי. כי במה זה תלוי בעצם? בנסיבות. מה זאת אומרת? אם זרקתי לפח האשפה במקום פח הכביסה נייר שהוא בסיווג שמור במשרד שלי, אני מניח שזה יסווג כעבירת משמעת. אם במהלך פעילות אמרתי בקשר, אני סתם עכשיו, אמרתי בקשר דברים שאסור היה לי להגיד, אני יכול להיות שפה, ואני מברר את זה, זה לא יהיה סתם דבר משמעתי, אני יכול שזה יהיה תחת צבאי. ואז זה כן ייכנס תחת החיסיון שלך. שוב, זה תלוי נסיבות קונקרטיות, אבל אני מעריך שכן, זאת אומרת, אם זה, הרעיון הוא שאתה צריך לבדוק את ההקשר ואת התוכן. אם זה משהו שהוא משמעתי גרידא, תסתכל, אני מלמד את זה באחד השיעורים, יש פסק דין מ-2015 שבית הדין הצבאי קוראים לו אדרי. אדרי? כן. יש שם קצת התייחסות לזה. להבחנה. לא, יש לי כאילו לפי הזה אירועים שקרו בזמן המלחמה נגיד, אז הם בהגדרה נכנסים תחת פעילות מבצעית ואז הם חוסים תחת תחקיר מבצעי. מה? לא, נגיד אם בן אדם ביצע עבירה, אז זה חוסה תחת החיסיון של פעילות מבצעית, אם בא וגורם ביטחון מידע ועושה תחקיר? העבירה כשלעצמה לא חוסה תחת חיסיון. הבירור, השאלה אם הוא חוסה תחת חיסיון או לא. נכון. עכשיו, פה יש לך את החריגים השופט עמית גם קבע לדעתי. מה? הנשיא עמית התייחס לחריגים בנושא הזה. כלומר, יש חריגים ב-539א עצמו. אוקיי. ויש גם בתוך 539א פרוצדורה איך אפשר לעשות טרנספורמציה מהתחקיר לבדיקה פלילית, לחקירה פלילית. יש שם דרך הפצ"ר, באנשים אחרים וכל מיני. אבל זה תלוי נסיבות. נסיבות. כן, השאלה אם כל אירוע שקורה בזמן מלחמה הוא אוטומטית פעילות מבצעית. שוב, אם בזמן המלחמה יושבים חיילים בשקם ואחד מכה לא, נגיד בוא ניקח... עם בגוף קולה בראשו של השני, אז זה לא. בוא ניקח נגיד את המקרים המוכרים. כל העבירות ריגול למיניהם שהיו, אז יש תחקיר בם בנושא הזה. האם התחקיר בם הזה הוא מוגן תחת חיסיון או לא? נגיד את ארי רוזנפלד, את הריגול בפיקוד דרום, כל המקרים האלה. ארי רוזנפלד הוא לא חייל. למה? הוא היה חייל במילואים. הוא היה בדובס... לא, הוא היה בלשכת ראש הממשלה. לא, אתה מתבלבל עם פלדשטיין. נכון, אתה צודק, נכון. ארי רוזנפלד זה הנהגה, כן, נכון. כן, וגם בפיקוד דרום. נכון. ואז אם ההגנה רוצה, בסוף זה הבירור הראשוני שנעשה, ואתה רוצה לקבל... תשמע, אם ההגנה רוצה, אז זה... אתה מקור שלי? אתה לא מקור שלי. לא. טעות. אני כבר עשיתי, כאילו, כתבתי, יש כאילו הרבה תוכן על ה... תראה, אני בזמנו... ממש, זה נושא
שלם שהוא לא כל כך ברור. שמה, שאתה בודק אותו 5-3... מסיבה אישית או לצורך זה משהו כן, גם אקדמי? משהו אישי וגם... תראה, אני בשעתו, כשהייתי בבית הדין המחוזי, אוקיי. אז עלתה אצלי הסוגיה הבאה. היה פרשה שקראו לה אלדד בנימין. מה זה אלדד בנימין? אני אגיד לך מה זה אלדד בנימין. אלדד בנימין היה סיפור של כתב אישום על גרימת מוות ברשלנות בשטחים, כן. בשטחים. אוקיי. והסתבר שהיה איזו זליגה של חומר מהתחקיר לחקירה. ואז הסניגור שלו, שאם אני זוכר נכון, היה אז אבי מנדלבליט, אביחי מנדלבליט, הוא בעצם אמר שלא יכול להיות שהחיסיון הזה יהיה חיסיון אבסולוטי, חיסיון מוחלט, שהוא פוגע בעצם בהגנה של נאשמים. ברור, כי זאת הגרסה הכי ראשונית לאירוע. נכון. ההיגיון בחיסיון הזה הוא היגיון מאוד ברור ומאוד חזק. שהחיילים יוכלו להתבטא נכון, בחופשיות. נכון. ופה היה קונפליקט. היה קונפליקט גם במקרה הספציפי. רגע, שנייה. גם במקרה הספציפי ההוא, והוא עורר גם קונפליקט עקרוני. מה שאני שם פסקתי בסופו של דבר, זה שבקונפליקט הזה אין מנוס מלאפשר, שוב, יש סייגים חריגים, צריך לקרוא את זה, לסניגור לעיין בחומר התחקיר. שוב, אני אומר לך עכשיו סכמה, בסדר? למרות שזה לא קביל. אוקיי? למרות שזה לא קביל. אוקיי. זה לא הופך אותו לקביל. אז איזה ערך בעצם, מה שהסניגור יוכל לחפש? כאילו, ברור שיש ערך. אתה יכול לתת את ההגנה שלך. כן. שאתה יודע מה הולך. בטח שיש זליגה. אוקיי? זה הגיע לבית הדין הצבאי לערעורים, שנתן פסק דין, סלח לי אלוהים, מוזר, ניסה ליצור שם איזו קונסטרוקציה חדשה שלא טובה בחוק. ומה שקרה זה שגם ההגנה וגם התביעה הגיעו לבית המשפט העליון, לא זוכר אם זה היה בררה או בג"ץ, ואז יכול להיות שהשופט עמית שם נתן החלטה? כי יש איזה פתח צר שהשופט עמית מאפשר להיכנס בו. עמית, אני חושב שזה... זה אבל... שזה פסיקה יותר מאוחרת, אני... אוקיי. איך קראו לה? אני אזכר. אבל שם מה שקרה בסופו של דבר, שבעצם בית המשפט העליון החזיר אותם למה שאני קבעתי, ואז בדרך של הסכמה הם הוסיפו, יש אפשרות בתקנות לקבוע גורמים שיש להם עניין שאפשר להעביר להם את החומר. ואז בעל דין. ואז בעל דין עושה, סניגור, אני כבר לא זוכר. וזה המצב עד היום בעצם. וואלה. שוב, זה לא אוטומטי, זה לא זה, אבל נפתחה הדרך. מעניין, אז אתה תסתכל על אלדד בנימין. אלדד בנימין. פסק הדין שלי, אני לא בטוח שיש אותו בנבו, אולי. זה בימי הביניים, אבל של... אלדד בנימין, אתה אומר בוודאות. כן, אבל של בית הדין לערעורים יש בוודאי.
וגם של העליון אמור להיות. בעליון לא כתוב כמעט כלום, כל מיני שהצדדים הסכימו זה וזה וזה, ואתה תסתכל. אני במקביל בנבו, אוקיי. טוב, אני צריך תכף לזוז, אז תמשיך, תשלים את הברוח הזה. ויש את התיקון הזה, זה עוד צו, עוד תקנות, לא זוכר כרגע, שאומר שבכוחו של נאשם זה וזה, הוא מבעלי העניין ברשימה הזאת. אז במובן הזה, החיסיון, במובן הזה שזכות העיון, הוא נהיה חיסיון לא מוחלט. במובן הזה, שהעסק הוא לא קביל, אז הוא המשך להיות מוחלט. זאת אומרת, אין לך את זה, זה בדומה לחיסיון של עורך דין לקוח, ובשונה בחיסיון הרפואי למשל. ששם אם העניין מהיותו גדול מזה, אז יש נוסחת איזון. כן. פה לגבי גילוי אין נוסחת איזון. זאת אומרת שגם הם לא יכולים לעשות את השלילה גורפת, אלא היא חלקית. לא, פה אבל השלילה היא גורפת, החיסיון מוחלט. אבל יש להם זכות עיון. שוב, תסתכל על התנאים הספציפיים, אוקיי. אז זה מוביל אותי לעוד שאלה נוספת. הרי הרבה פעמים בתיקים האלה, כל פעם שמעורב, בין אם זה אמן וכזה, אז יש מטילים על התיק סיווג על כולו, סודי ביותר, ואז צריך סנגור מסווג, ואז לא מעבירים לנאשם את החומרים, אלא רק לסנגור, כי אומרים שהוא מסווג והוא לא מסווג. יש, קוראים לזה כללים. כאילו, אז מה, אז 74 לא חל? סליחה בפסיקה. לא זוכר להגיד לך בשליפה, יש לזה התייחסות בפסיקה צבאית. איך זה יכול להיות? הייתה לי פעם החלטה בבית הדין. ואני מסתכל באזרחי, נגיד, אם אני מסתכל, המקביל ל-74, שזה הבקשה, כאילו, זכות לקבל חומרי חקירה. יש, לא, אבל בעניין הזה של סיווג של עורך דין, נדמה לי, כאילו, הזיכרון העמום שלי מדבר על סעיף 9, אני לא זוכר איפה. אוקיי. או בחסד"פ, או לא זוכר איפה. לא יש לך פסיקה לפי זה. יש כל מיני הסדרים שנותנים לעיין, אבל לא נותנים להעתיק. כן, אוקיי. נותנים לעיין רק במשרדי התביעה, לא נותנים להחזיק אלא בכספת מסוימת, יש כל מיני... כן, זה אבל אתה מדבר על איך נעלי שמירה ואבטחה של מידע מסווג אצל סנגור. אני לא מדבר על זה, אני מדבר על זכות הנאשם לעיון, ה-74. כן, זו פסיקה, לא זוכר בשליפה. כן, אתה... לא זוכר בשליפה. אוקיי, ולגבי צו שמ"פ, זאת אומרת, מהרגע שמוזן לבן אדם, שירות מילואים פעיל, ואחרי זה השמ"פ נמחק. מה זה נמחק? זאת אומרת, לא יודע, אמרו שחילו אותו... לפני שהוא התחיל? לא, אחרי שהוא התחיל, נניח חודש אחרי, אמרו חילו אותו בטעות או משהו כזה. ביצע שמ"פ או לא ביצע שמ"פ? ביצע שמ"פ, היה פיזית. מה זה חילו אותו בטעות? זה אומר, לא התכוונו לחייל אותו או משהו כזה. האם, והוזן לו שמ"פ, יש לו את הטופס, מופיע בנגררת שלישות, ואחרי כחודש גילו... והוא היה בפועל בשירות? הוא היה בפועל בשירות. אז יש לך סעיף 4 לחש"ץ, בדיוק היום דיברנו על זה, קטע. סעיף 4 לחש"ץ, שאומר מי הוא חייל. מי הוא חייל, אבל זה גם מישהו שהוא לובש מדים, והוא לא מישהו שהוא דימו אותו כחייל. אז דימו, אז זה חלופת הדימו. ושחלופת הדימו, לדעתי מדברת רק לכוחות הסדירים. מה כתוב בחוק המילואים? אני לא זוכר. בוא נראה. שיש בעיה קצת עם הדימו הזה, כי כאילו מה, אישה בת 90 יכולה לשים מדים ואז מה, היא חיילת? לא. אני צריך לעבור לשיעור. אני בשקף של הדימו הבאתי, לקחתי מהאינטרנט תמונה של ילדה לבושה בפורן מרדים. הדימו הוא מעיני המפקדים ובודקים את תום הלב שלהם בין היתר מחירים שסבירו. תום הלב של מי של המפקדים. של המפקדים. זאת אומרת שאם הסביבה בתום לב חשבה שהוא זה,
ואם הוא רימה אותם, או היסוד של מרמה, או מצג שווא? אתה מסתכל, שוב, עניין של תום לב, ותום לב לפעמים נמדד גם בכלים אובייקטיביים, אז אתה לא יכול... לא, הסביבה כולם חשבו שהוא חייל. אבל אין גם נקודת התייחסות של תום לב של... לא. זה רק על הסביבה. מעניין. אבל לדעתי, סעיף 4 זה מדבר, בסגור לי, אז אני לא... אבל לדעתי זה מדבר על שעון בכוחות הסדירים. מצד שני, גם פה זו שאלה עובדתית. מה? זה רק על סדירים מדבר? כן, סעיף 4 לדעתי זה לא מי שגויס לכוחות הסדירים. וואלה. נכון? אני מנסה רגע לראות. בוא נפתח השץ. עכשיו מראה שאני צריך ללכת. יש אולי אני ארשום לך מייל או משהו, יש דרך לדבר איתך? לשאול אותך? א' כן, תמיד. אני אשמח. איך קוראים לך? אסף. נכון. לא? או לשאול לכוחות המילואים? כן, אז זאת אומרת שאם כל הסביבה שלו דימו אותו בתום לב, ואז... אז המשמעות היא שחל עליו חשש. זאת אומרת שאפשר להעמיד אותו לדין. מתוקף זה, אוקיי, אבל גם הוא זכאי לזכויות? הרי בסוף מה זה שמ"פ? הוא מקנה... זה לא. לא בהכרח. לא בהכרח. השאלה היא, מה זה גויס? מה זה גויס בטעות? אוקיי. היא שאלה אחרת. זאת אומרת, פה היא כבר שאלה מנהלית, מה המשמעות של זה? גורם מוסמך הוציא לו צו? או התייצב לפי הצו? לא, הרי מה שקרה זה בזמן המלחמה היה נוהל של גיוס ברטרואקטיבי, אז הרבה אנשים קפצו, היו בשירות מילואים, הוזן להם, ואז חלק בסוף החליטו לגרוע אותם או לבטל להם או כזה. אני לא יודע, לא נתקלתי בזה. בעיניי, סעיף 4 הזה הוא רלוונטי לחבות פלילית. לחבות פלילית? נכון. מה זאת אומרת? כאילו כן, זה בסדר. לא לעניין זכויות. לעניין זכויות, צריך לבדוק את זה בנפרד. מייל שלי, טלפון 052 945 שנייה. 052 945 7010. תכתוב לי, תכתוב וואטסאפ. כן, בסדר גמור. אסף מה? שמואלביץ'. בסדר מאוד. תודה רבה, אני ארשום לך. תודה. בשמחה. אני